ספר לי, ספר לי סיפור, ספר לי סיפור שמח. רונן, ספר לי סיפור על מסע בחדור פורח. ספר לי סיפור מרגש, או אולי סיפור מותח. ספר סיפור אגדה, גם לשמש, גם לירח. רונן, ספר לי סיפור, לפני שהזמן בורח. אני מקווה שבאגדה הזאת אין זאב. לא, טולי, באגדה הזאת אין זאב. יופי! אני מקווה שבאגדה הזאת יש מכשפה. מכשפה? לא ממש, אבל קוסמת רעה בהחלט יש. ומה עולה לה קוסמת הרעה? היא כישפה כישוף שירדים את הנסיכה. קוסמת רעה? אני הייתי מכשף כישוף והופך אותה לקרפדה. היי, שוב ושוב, התבלבלת לגמרי. הכישוף הזה הוא מאגדה אחרת לגמרי. ואיך הנסיכה הזאת מהאגדה שלנו תתעורר? היא תתעורר על ידי נשיקה מנסיך אמיתי. אני יכול לנשק אותה? אבל אתה בכלל לא נסיך אמיתי. אני כן. אתה לא. אני כן. אתה לא. רונני, נכון שבאגדות הכל יכול לקרות? כן, לף, בהחלט, באגדות הכל יכול להיות. בגלל זה הן אגדות. נכון. רונן, אם אתה היית יכול לעשות כישוף, מה היית מחשף? הייתי מבקש שלא יהיו יותר מלחמות בעולם, ושכולם יהיו חברים. אני הייתי עושה כישוף שבסיפורים ובאגדות תמיד יהיה סוף טוב. שטויות, גם ככה באגדות יש סוף טוב. באמת? לא תמיד. אז אני אבקש משהו אחר. אני הייתי עושה כישוף שבעולם הזה לא יהיו בכלל טיפשים. אוי! אני לא טיפש! אני לא אמרתי שאתה טיפש, אבל מה שבטוח הוא שאני יותר חכם ממך. אתה לא! אני כן! אתה לא! אני כן! כן, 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 כן! היי! אולי תפסיקו כבר שניכם להתווכח כל הזמן? ואני הייתי עושה כישוף שיבוא לכאן הנסיך האמיתי ושיעיר את הנסיכה בנשיקה. אני הנסיך? הגעתי! טוב שבאתי! זה נסיך אמיתי. נסיך אמיתי! האם תסכימי להיות אשתי? היא בכלל לא נסיכה, היא רק תולעת. היי, אני לא רק תולעת, אני טוליה תולעת. וחוץ מזה, דע לך שבזכותי אתה נמצא כאן. אני הבאתי משאלה שיבוא הנסיך, ובאת. מזל שבאת. קורדילה הנסיכה נמצאת בצרה, עליך להציל אותה. אם כך, מה עליי לעשות? להילחם בדרקון יורק אש? לא. לקפוץ מהר גבוה? לא, אבל לא. להילחם בשודדים? לא. אז מה עליי לעשות כדי להציל אותה? פשוט עליך לנשק אותה ולהעיר אותה מתרדמתה. להציל נסיכה בנשיקה. ככה מספרת האגדה. רונן, ספר לנו את סיפור האגדה. בבקשה, בשמחה. היפהפייה הנרדמת. איבדה אסי ויינשטיין, אייר לוי צרפתי. הרחק הרחק מכאן, בארץ הניסים והנפלאות, גרו מלך ומלכה, ולהם שלושה יועצים, 13 קוסמות והמון משרתים. המלך והמלכה היו מאושרים, אך דאגה אחת מילאה את ליבם. הם רצו בילד או בילדה משלהם. מקץ ימים, המלכה הרתה וילדה בת. מה זה הרתה? הרתה, זאת אומרת, הייתה בהיריון, וכעבור 9 חודשים נולדה להם בת. נסיכה! נכון מאוד. בת של מלך ומלכה היא נסיכה. המלך הזמין המשתה רק 12 קוסמות. היי, אבל אמרת שבממלכה היו 13 קוסמות. נכון מאוד. המלך הזמין רק 12 קוסמות בהתאם למספר צלחות הזהב שהיו בארמון. ועוד ביקש המלך בסודי סודות שלא תדע הקוסמת ה-13 על המסיבה, כדי שלא תיעלב ולא תיפגע. ובארמון שמחה גדולה. פיות נחמדות, רציתי לכן להודות, תודה שהגעתן לכאן, ומה נאמר למלכה? מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. יופי טופי, עורכים מסיבה? איזה יופי, כולם כאן, ממש כולם, חוץ ממני! הנה, גם את כאן. מה אני אעביר?
מה, אני רוח? אולי גם לי מתחשק לאכול איזה רבע עוף בתפוח? מפריעה, בלי צרחות. הגעת בדיוק בזמן לטקס הברכות. נסיכה קטנה נולדה, מתוקה כמו גלידה. נסיכה קטנה נולדה, היא יפה וחמודה. כל הממלכה שמחה, כי נולדה הנסיכה. למשפחת המלוכה, זה הזמן לשאת ברכה. שתהי מאושרת ויפה ואצילה, שתדעי למצוא תשובה לכל שאלה. שתהי רקדנית, קלה כמו איילה, שתגשימי כל תפילה ומשאלה. שתהי מאושרת ויפה ואצילה, שתדעי למצוא תשובה לכל שאלה. שתהי רקדנית, קלה כמו איילה, שתגשימי כל תפילה ומשאלה. נסיכה קטנה נולדה, מתוקה כמו גלידה. נסיכה קטנה נולדה, היא יפה וחמודה. כל הממלכה שמחה, כי נולדה הנסיכה. למשפחת המלוכה, זה הזמן לשאת ברכה. שתהי אצילה ויפה כמו אלה, שתהי תלמידה שקדנית ומעולה, שבליבך יהיה רק טוב וחמלה, שתהי חרוצה כמו נמלה. תחול כללה כשתהיה בת 15 גדולה, יגיע סוף חיי הנסיכה האצילה, שתדקר במחת רעילה. חכי, חכי, נסיכה יפה. ביום הולדתך 15, מחט תדקור את אצבעך, טיפה אחת של דם תטפטף, ואת, נסיכה נעימה, יפה, שקדנית ונבונה, מות, תמותי! מה פה לא ברור? הנסיכה הקטנה תגדל, ותגדל, ותגדל, תגיע לגיל 15, תדקר במחט, אוי אוי אוי, ירד לדם, ואז היא תיפרד מן העולם. תקנה מהר קוסמת ה-12. לא תמותי, רק תשקעי בשינה עמוקה. איתך ישנו המלך וכל אנשי הממלכה. עד שיגיע נסיך אמיץ לב, יישק לך על המצח ויעיר אותך לנצח. המלך הזעיק את יועץ הסתרים וציווה לסלק מן הממלכה את כל המחתים. כן, כן, יש לסלק מן הממלכה כל דבר שהוא חד או יעקוץ, מחט, מסמר או אפילו קוץ. המלך נרגע וגם המלכה, וביתם הנסיכה גדלה ופרחה. היא הייתה יפה וברה, נעימה ונבונה, שחיינית מעולה וגם חכמה. ביום הולדתה 15 יצאה הנסיכה לגן, ישבה תחת העץ ונרדמה. ולבסוף, כדי לא לאחר למסיבת יום הולדתה, מיירה וחיפשה דרך קיצור. שם פגשה אישה מוזרה. שלום אישה חביבה. שלום נערה, איזה יופי שבת. מה? אמרתי, איזה יופי, מחר שבת. אני מקווה שאני לא מפריעה לך. מה פתאום? אוי, נופלה בפח. מה אמרת? אמרתי שאני מאושרת כל כך. הכל בדיוק לפי התכנון. מה התכנון? אמנון. אני מתכננת לאכול אמנון. מה את עושה? ומה את מחזיקה? האם זו מסרגה? מה את מכינה? כמה שאלות נערה, זו ממש חקירה. סליחה. זוהי מחט דקה. נסי גם את. אולי תרקמי לך שמלה לשבת? אפשר? מותר? בוודאי שאפשר. וואו, מעולם לא ראיתי דבר כזה. מה עליי לעשות? זה פשוט. משחילים לחור שבראש המחט חוט. הנסיכה הביטה בפליאה במלאכת הרקמה, ישבה על יד האישה ורקמה פרחים בכל צבעי הקשת.
לפתע דקרה הנסיכה את אצבעה, וטיפת דם החתימה את שמלתה היפה. אוי ואבוי, זה היום ונורא. הנסיכה נפלה ונרדמה. היא שקעה בשינה עמוקה. ובאותו רגע ממש, גם המלך נרדם, והמלכה, היועצים הלוחשים סוד, הטבח נרדם ובידו העוגה, ועוזרו הנער נרדם בעמידה, גם האש נרדמה בתנור, וזבוב אחד נרדם במופו, וכל הזבובים נרדמו איתו. היי, אני מקווה שאתם לא נרדמתם. לא. אנחנו במתח. ברור, אני יודע איך ייגמר השיפור. הקוסמת אמרה שנסיך אמיץ יציל את הנסיכה. הנסיך, זה אני. אם כך, מה עליי לעשות כדי להעיר אותה? להילחם בדרקון יורק אש. לא. לקפוץ מהר גבוה. לא, לא. להילחם בשודדים? לא, ולא. אם כך, תזכירו לי, מה עליי לעשות כדי להציל אותה? פשוט עליך לנשק אותה, ולהעיר אותה מתרדמתה. בנשיקה. להציל נסיכה בנשיקה. ורק הקוסמת ה-13, אותה אישה מסתורית התיישבה למטטה שעמד מוכן ואפה, אפה מעל הארמון הישן. עברו שנים, וסביב לארמון גדלו עצים וקוצים. איש לא ניסה לבוא לארמון, ואיש לא זכר איפה הכניסה. איש לא ידע מה באמת שם קרה. וכמו בכל האגדות, לאחר 100 שנים עמד נסיך מול הארמון הישן, שלף את חרבו ופילס אותו דרך. עבר את כל הקוצים בשלום ונשק לנסיכה. נסיכה יפהפייה. הגעתי להציל אותך. בלי כל בעיה. מה זה? מי אתה? ואיפה אני? אני אדיקיטוס השני. האם מסיבת יום הולדתי כבר החלה? את כל כך יפה. אני לא מאמין. נו, איפה כולם? אין לי סבלנות עוד להמתין. התעוררת בדיוק בזמן, יפהפייה. מסיבה לכבודך בארמון, צפויה. אני אוהבת עוגות שוקולד, ופאי לימון וקצפת, וסלט פירות וגלידה ורפרפת. אך לפני שנמשיך במסיבה, עלינו להעיר את כל תושבי הממלכה. להעיר? כולם נרדמו דווקא היום? אולי גם אני עוד ישנה, ואני באמצע חלום. לא, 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 לא. אבל זה סיפור ארוך מאוד. אז תספר. אני אקצר. את נולדת לפני 115 שנים בדיוק. מה? לא יכול להיות. זה בדוק. קוסמת רעה הטילה עלייך כישוף איום ונורא. ביום הולדתך ה-15 את אצבעך היא דקרה. רואה? ומאז כל תושבי הממלכה נרדמו ל-100 שנה. ואיך התעוררתי? ולמה דווקא עכשיו? אני הופעתי והצלתי את המצב. נלחמת למעני בדרקון יורק אש? לא. קפצת למעני מהר גבוה? לא, ולא. נלחמת במחשפה איומה? לא, פשוט הגעתי ונתתי לך נשיקה. אני ממש מסמיקה. עכשיו נסיכה, עלינו להמשיך למשימה הבאה. אנחנו חייבים להעיר את כל תושבי הממלכה. קדימה, נסיכה. והשניים רצו יד ביד והעירו בדרכם את המלך ואת המלכה ואת היועצים ואת כל הזבובים. אבא, אמא, להתעורר ומהר. בוקר טוב, מתוקה. מה זה? כמה זמן אנחנו כבר ישנים? אתם לא מאמינים. יותר מ100 שנים. 100 שנים? המלך שמח, המלכה שמחה, הכללה הוסרה. וכל אנשי חצר המלך שתו לחייהם של הנסיך המושיע והנסיכה היפהפייה שהתעוררה. והם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה? ומה עם המכשפה האיומה? היא עלתה למטטה שלה ואפה לה להגדה הבאה. אני אוהב סיפורים עם מכשפות. ואני אוהב אגדות מצחיקות. וכעת חברים, עליי להיפרד מהילדים ומהילדות. ואני אוהבת סיפורים על נסיכות. אז להתראות נסיכות, להתראות ילדים, להתראות!